אומר עובד בן 13 שהתמודד עם מחלה מסכנת חיים, הגשים שם חלום. עמותת Make a Wish מגשימה חלומות לילדים ברחבי העולם. ג'סטין ביבר מאוד פעיל בה. הוא כבר פגש 250 ילדים כאלה בהופעות שלו בכל מקום, אבל זו פעם ראשונה שזה קורה עם ילד ישראלי. וכולם כמעט בסיטואציה הזו מסביב לעולם מאבדים את המילים. עומר ביקש גם שכל משפחתו תשתתף במפגש. ביבר הסכים. בפה של הזמר כל הזמן המסטיק שיעלה איתו עוד מעט גם לבמה. אחרי כל החולצות החתומות יש גם תמונה למזכרת, אז מי צריך יותר חוץ משכולם יהיו בריאים.